אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, האל הגדול הגיבור והנורא, אל העליון גומל חסדים טובים, קונה הכל וזוכה חסדי האבות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים למענך אלוהים חיים, מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני מגן אברהם, אתה גיבור לעולם, אדוני מחיה מתים, אתה רב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמיהם רבים, שמח נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גיבורות ומדומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה. מי כמוך אבא רחמן, זוכר יצורה ברחמים לחיים, ונאמן אתה להחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיה המתים, אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יעללוך הסלע. ברוך אתה אדוני המלך הקדוש, אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה, וחוננו מאיתך חוכמה בינה ודעת. ברוך אתה אדוני חונן הדעת, השבנו אבינו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, והחזרנו בתשובה שלמה לפניך. ברוך אתה אדוני הרוצה בתשובה, סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחולנו מלכנו כי פשענו, כי אל טוב וסלח אתה. ברוך אתה אדוני חנון המרבה לסלוח, ראינו בעוניינו וריבה ריבנו, מהר לגאולנו גאולה שלמה למען שמך, כל גואל חזק אתה. ברוך אתה אדוני גואל ישראל, ופענו אדוני ונרפא הושענו וניוושע, כי תהילתנו אתה, ועלי ארוחה ומרפא לכל תחלואינו, לכל מכאובינו ולכל מכותינו, כאל רופא רחמן ונאמן אתה. ברוך אתה אדוני רופא חולי עמו ישראל, ברכנו אדוני אלוהינו בכל מעשה ידינו, וברך שנתנו בטלה לרצון. ברכה ונדבה אותי אחרית החיים וסבב בשלום, כשנים הטובות לברכה, כאל טוב ומטיב אתה ומברך השנים. ברוך אתה אדוני מברך השנים, תקע בשופר גדול לחירותנו, וסנס לקבץ גלויותינו, וקבצנו מהרה יחד מארבע כנפות הארץ לארצנו. ברוך אתה אדוני מקבץ נדחי עמו ישראל, אשיב השופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה, בסור ממנו יגון והנחה, ומלוך עלינו מהרה אתה אדוני לבדך, בחסד ורחמים בצדק ובמשפט. ברוך אתה אדוני המלך המשפט. המינים ולמלשינים אל תהי תקווה, בכל הזדים כרגע היובד, ובכל אויביך ובכל שונאיך מהרה יכרתו. ומלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר ותכלם ותכניהם במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני שבר אויבים ומכניע הזדים, על הצדיקים ועל החסידים, ואשר את עמך בית ישראל, ועל זקניהם ועל פליטת בית סופריהם, ועל גרי הצדק ועלינו. יהא אמון רחמך אדוני אלוהינו, תן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת, ושים חלקנו עמהם ולעולם לא נבוש, כי בך בטחנו ועל חסדך הגדול באמת נשענו. ברוך אתה אדוני משען ומפתח לצדיקים, תשכון בתוך ירושלים עירך כאשר דיברת, וכיסא דוד עבדך מהרה בתוכת אחים, ובנינו אותה בניין עולם במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני בונה ירושלים. את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח, וקרנות תרום בישועתך, כי לישועתך קיווינו וציפינו כל היום. ברוך אתה אדוני מצמיח קרן ישועה, שמע קולנו אדוני אלוהינו, אבא רחמן חוס ורחם עלינו והושענו, כי אליך עינינו, וקבל ברחמים ורצון את תפילתנו, כי שומע תפילות בתחנונים אתה, ומלפניך מלכנו ריקם אל תשיבנו, חוננו ועננו שמע תפילתנו, כי אתה שומע תפילת כל פה. ברוך אתה אדוני שומע תפילה, רצה אדוני אלוהינו בעמך ישראל ולתפילתם שעי בשבע עבודה לדביר ביתך, ואישי ישראל ותפילתם מהרה באהבה תקבל ברצון, ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך, ואתה ברחמך הרבים תחפוד זבנו ותרצנו ותחזינה עינינו בשבך לציון ברחמים. ברוך אתה אדוני מחזיר שכינתו לציון. מודים אנחנו לך שאתה הוא אדוני אלוהינו ולא אבותינו לעולם ועד, צורנו צור חיינו מגן נשענו אתה הוא, לדור ודור נודה לך ומספר תהילתך על חיינו, ומסורים בידיך ונשמותינו הפקודות לך, והניסך שבכל יום עמנו, ונפלאותיך וטובותיך שבכל עת ערב בבוקר בצהריים הטוב, כי לא חלו רחמך מרחם, כי לא תמו חסדיך, כי מעולם קדבינו לך. ועל כולם יתברך ויתרומם ויתנשא תמיד שמך מלכנו לעולם ועד, וכל החיים ידוך הסלע, וכתוב לחיים טובים כל בני בריתך, והללו ויברכו את שמך הגדול באמת לעולם כי טוב, האל ישועתנו ועזרתנו סלע אל הטוב. ברוך אתה אדוני הטוב שמך הולך נאה להודות. שים שלום טובה וברכה חיים חן וחסד צדקה ברחמים עלינו ועל כל ישראל עמך, וברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך, כי באור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו תורה וחיים, אהבה וחסד, צדקה ברחמים, ברכה בשלום טוב בעינך לברכנו, ולברך את כל עמך ישראל באור עוז ושלום ובספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה וישועה ונחמה וגזרות טובות, נזכר וניכתב לפניך
אנחנו וכל עמך ישראל לחיים טובים ולשלום, ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום, אמן. ולרצון אמרפי והגיון לבי לפניך, אדוני צורי וגואלי אלוהי. לעצור לשוני מרע ושפתותי מדבר מרמה ולמקללי נפשי תדום. ונפשי כעפר הכל תהיה, פתח ליבי בתורתך ואחרי מצוותיך תרדוף נפשי. וכל הקמים עלי לרעה מהרה פרצתם מקלקל מחשבותם. עשה למען שמך, עשה למען ימינך, עשה למען תורתך, עשה למען קדושתך. למען יחלצון ידידיך, הושיע ימינך וענני. יהיו לו רצון אמרפי והגיון לבי לפניך, אדוני צורי וגואלי. עושה השלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך לעשות חוקי רצונך ולעובדך בלבב שלם.